שלב גולן עצור בחלט צבאי יותר מ-50 ימים בחשד לגניבת נשק מסוג קלצ'ניקוב מתוך הרצועה. הוריו מפגינים מהבוקר מול בית הדין הצבאי וטוענים, בנינו הלום קרב, שחררו אותו למעצר בית. שלום גלית, אמא של שלב. שלום, שלום איילה, תודה שאת מארחת אותנו. תורה כן, שאת מחזיקה את הקסדה של הבן. אני רק אתקן אותך, נכון. אנחנו מגיעים ככה לדיון, לכל דיון אנחנו מגיעים עם הקסדה שלו, שהוא נפגע בעזה, שרואים ממנה את הפגיעה שהוא ספג, פגיעת ראש זעזוע, ראש קשה. שהתחלנו תהליך של שיקום, והתחלנו תהליך של טיפול ובדיקות, והכל הפסיק כתוצאה רגע, רצית לתקן אותי על איזה משהו שאמרתי, אז בבקשה. כן, רציתי לתקן, הוא לא גנב, הוא לקח את הקלצ'ניקוב שהמחבל ירה בו למזכרת. אין לו שום רצון לעשות, לא היה לו שום רצון או כוונה לעשות בקלצ'ניקוב הזה שום דבר אחר פרט לשמור אותו למזכרת. אוקיי, מזכרת מאותו מחבל שניסה להרוג אותו. וזה כל העבון שלו. אוקיי, הוא פירק את המכלול, הוא פירק את המכלול של הרובה? פירק את המכלול, הביא את הנשק הזה, עקר ממכלול, עקר מתוכן. מכלול זה הקטע שאפשר לראות בו או לא לראות בו, אז בלי... נכון. אוקיי, עכשיו אני מבינה שבחקירה... והביא אותו, תלה אותו ליד הקסדה, נכון. אני מבינה שבחקירה ניסו להגיד לו שהוא עשה את זה אולי למטרות סחר. ניסו לשכנע אותו הם בחקירה. הם ניסו בתהליך, כן. נכון, בתהליך החקירה, הוא עבר חקירות מאוד קשות של 12 שעות חקירה, השתמשו בעצם בפגיעה שלו כדי לנסות להוציא ממנו הודעה לאיזה ניסיון לעשות שימוש בזה לצורך פלילי. הוא הכחיש וגם לא נמצאו ראיות לזה. ממש עמד על זה שלא. לא נמצאו ראיות, וכתוצאה מזה, באמת הכתב אישום שלו הוא מתמקד בשלושה אישומים. אישום אחד הוא הוצאת אמל"ח מצה"ל, הוצאה שני זה ביזה, ואחד הפרת אמונים לחייל במעמדו. אוקיי. שום אישום פלילי, שום דבר של כוונה פלילית, אין לו עבר פלילי, איילה. ומה שהם בעצם עושים זה להשאיר בן אדם ללא עבר פלילי, ללא כוונה פלילית, במעצר תום ההליכים, כי הוא מהווה איום לציבור או איום לחברה. ואת יודעת מה, כמה ימים הוא כבר במעצר? הוא כבר 8 שבועות. 8 שבועות הוא במעצר. המצב הרפואי שלו הוא מידרדר, הוא לא מקבל טיפולים, הוא לא מקבל עזרה לא פסיכולוגית. הגיע הפסיכיאטר ובדק אותו וקבן. הפסיכיאטר, ממה שאני הבנתי שיש בדוח, הוריד לו את הפרופיל ל-21, כשהלב שלו ממש כאב מזה, כי מבחינתו זה לא לעשות יותר מילואים, וזה פשוט קשה לו עם זה. למה הוריד לו את הפרופיל? אבל, כי המצב הנפשי שלו הוא קשה. הוא קשה. הוא סובל כנראה מפוסט-טראומה. אז איך זה מסתדר עם המעצר הארוך? איך זה מסתדר? זה מה, בדיוק מה שאנחנו שואלים, בעלי ואני, אנחנו שואלים איך יכול להיות שחייל פצוע, נפצע במלחמה, הציל את חבר שלו שנייה לפני שהוא בעצמו נפצע, שיש לו פוסט-טראומה, שהוא מפתח פוסט-טראומה קשה בתוך כותלי הכלא. אנחנו שואלים איך זה שהוא לא מקבל אפילו את האפשרות הבסיסית של להיות בבית, של לקבל מעצר בית, שנוכל לטפל בו, שנוכל לעזור לו. אוקיי. בן אדם לא יכול גלית. לקבל טיפול בפוסט-טראומה או, גלית, שהוא נמצא אנחנו... בתוך כלא. זה ברור. אני מבינה את הזווית של האימא ושל הכאב ושל הטראומה והכל. בכל זאת יש פה אירוע של לקיחת נשק ללא רשות, איך שתגדירו את זה. זה דבר שהוא לא ראוי, כן. שאנחנו לא רוצים לתת לו אינדורסמנט, לא רוצים להגיד שזה בסדר. נגדור. יופי, זה מאוד חשוב שזה יישמע, כי אם אנחנו לא נשמור על הערכים בקטנה, אז אנחנו לא נשמור עליהם גם בגדולה, וזה מאוד חשוב להקפיד. עם זאת, בהחלט יש פה את העניין של המידתיות, יש פה אירוע דרמטי מאז 7 באוקטובר, יש אנשים שעשו פה נזקים אטומיים לכל דבר ועניין, ובסוף מצאו... ולא נחקרו ולא כלום. כן. שמעתי שהייתה התבטאות של איזה גורם משפטי,
שאם לא הייתם לוקחים עורך דין מכוננו, שזה מתייג אותו, מצבכם היה טוב יותר. למרות שכוננו זה ארגון, תראי, זה ארגון פוליטי, אבל זה ארגון חזק גם מבחינה משפטית. יש בזה משהו? את שומעת את זה? אני שמעתי את האמירה הזו, ולא מאחד ולא משתיים, ולצערי אני פוחדת להאמין שלא כולנו שווים בפני החוק. אם זה המצב שמקטלגים בן אדם בגלל הדעות הפוליטיות שלו או מי שמייצג אותו, אז אנחנו במצב חמור מאוד. אוקיי. חמור מאוד. מה ההסבר של הפרקליטות הצבאית? אתם שומעים משהו? ואני מקווה מאוד שזה לא הלך הרוח בפרקליטות הצבאית. אתם שומעים משהו מהפרקליטות? מה היעד? מה המטרה? אנחנו... הפרקליטות הצבאית ביקשה בפעם האחרונה שהיה ניסיון גישור, ביקשה שנה מאסר. כמובן שזה לא יעלה על הדעת, זה פשוט לא הגיוני הדבר הזה. אוקיי. מעבר לזה שאנחנו החלטנו שהגשנו בקשה לערעור, הערעור נדחה, אבל כן נתבקש, בית המשפט ביקש להוציא... תזכיר מבחן. תזכיר מבחן. כן. ולא קורה עם זה כלום. אוקיי, חודש גלית. חודש עבר ולא קורה עם זה כלום. תודה ואנחנו רבה. ואנחנו מבקשים משר הרווחה להתערב בזה בהקדם, למנות קצין כדי שיוכלו לעשות לו את התזכיר. תודה רבה, גלית גולן. תודה רבה לך להתראות. תודה לך. תודה רבה. כן. תודה. אני רוצה לומר, בעניין הזה, תראי, שנעצר החייל המילואים של לב גולן, שנמצא בביתו, קלט שלא מכלול, צריך למצות איתו חקירה. ברגע שהבנתם שהוא לא התכוון, לא הייתה לו כוונה פלילית לסחור בזה. על מה אתם מעריכים לו מעצר על סוף הלך? הוא לא יכול לשבש חקירה, הוא כבר הודעה, אין עדים. על מה משאירים אותו? יש פה איזה חוסר איזון ומידתיות מאיזה מוטיבציה שלא ברורה לי. זה פשוט הזוי. זה בהנחה שאתה יוצא מנקודת הנחה שאלה המסקנות שהם הגיעו אליהן. אני רואה את הכתב אישום. אבל יכול להיות שהם לא הגיעו למסקנות האלה. אבל אני רואה את הכתב אישום. הכתב אישום ביזה, זה עבירות משמעת. ביזה, מה היה שם, מה היא אמרה, לא זוכר. אין פה סחר פלילי, עבירות כאלה. הוא הוציא את המכלול מהנשק. אתה לא יכול למכור נשק שהוא לא יורק. זה ידוע. לא, זה עובדה. נכון, אתה לא יכול... תראה, זה לא בסדר לקחת. ביזה זה דבר חמור, אבל זה עוד פעם. יש מידתיות, כמו שאת אמרת. כן, יש את המידתיות. יש פה משהו... וזה מידתיות בכמה ממדים. אחד, באמת, בוא נגיד המעשה עצמו, לפחות לפי מה שאנחנו יודעים, ומעצר התום ההליכים, איזה מסוכנות יש פה? אין פה איזשהו חשד לשיבוש? לא ברור, יש חוסר נוחות. חוסר מידתיות גם, כשאנחנו רואים מקרים אחרים, שיש אווירות ביטחוניות, אפילו מחבלים שעומדים לדין. אני לא רואה שממהרים תמיד לעצור מעצר התום ההליכים. כלומר, יש גם חוסר מידתיות בפן הזה, ועוד חוסר מידתיות, יש לנו פה שורה ארוכה של כשלים ומחדלים, שבאמת, אנשים כרגע שקט נלחמים, ופה ממהרים בצורה הכי דורסנית שיש, חוסר נוחות שנסגר מבינתי להביא. כדור בקסדה, בראש, וחייו היו כחוט השערה. הדבר היחידי שאני... כן, רגע, מיכאל, מיכאל, בבקשה. אני רוצה להגיד בשותך דברים. דבר ראשון, אני חושב שמחבלים נעצרים עד תום ההליכים, וככה גם ראוי שיהיה. אני יכולה להראות לך כמה מקרים לא ספורים שלא ככה דבר. אני חושב שהצבא צריך לעשות רפורמה ביחס שלו לחיילים שעוברים עבירות משמעת. לא יכול להיות שחיילים שתורמים במקרה הזה, כמו שציינתם, לוחם שהיה שם וספג מה שספג, לא יכול להיות שיעצר עד תום ההליכים כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה ימים, וגם, אתם יודעים מה, כבר החלטתם לעצור, אז לפחות שהחיילים שלנו שעצורים, שיזכו לתנאים הולמים, שבבתי הכלא הצבאיים שיראו כמו שצריך, גם אם רוצים כבר להכניס חייל איזשהו מתקן, אז שהמתקן הזה יהיה מתקן נוח, כן? אני מסתכל רגע על האימא, בסדר? אני מסתכל רגע על האימא, ששכחת הבן שלה להילחם, קיבלה בן בחזרה, ללא שום קשר כנראה עם פוסט-טראומה, כי מהאירועים שהוא עבר, פצוע, ועכשיו הוא עצור, נמצא, להבדיל אלפי הבדלות, אבל נמצא בכלא 8 שבועות, נשמע לי אירוע חריג לחלוטין. עכשיו שוב פעם, בהנחה, ואין פה משהו פלילי, אין פה משהו פלילי, נשמע לי הזוי. תאמינו לי שמי שפנתה אליי והסבה את תשומת ליבי, זו אישה מאוד רצינית ויקרה וערכית. שפקיעה בפרטים. שהבן שלה הוא סובל מפוסט-טראומה, מהלום קרב, והיא, כאילו, בגלל שהיא אמרה, הם לא מבינים, הוא חלילה בסוף יזיק לעצמו,
ומישהו יצטרך לבוא חשבון, נצטרך לבוא חשבון עם מישהו, אם יקרה עם זה משהו. אני אגיד עוד משהו קטן רק, כמות הכאוס שהייתה בשבועות הראשונים, כן. בעוטף, עם סיפור הנשקים, האמל"ח, אפילו עכשיו מצאנו אמל"ח היום, מתחת לפני הרכבת בשדרות. מה זה אמל"ח? מצאנו גופה. יש פה הרבה הנחות שרגע צריך לקבל את הדברים בפרופורציה, גם בפרופורציה.